ג'יו מהמתוק אל המה כמה מהמה אל המתוק מהעיר אל הבלוק עוד לילה שכלום אני לא זוכר אותו אחר יום אחר צאצא ביתא ישראל זורם בברית אמיתי תמיד גם בעתיד אפילו אלוהים יעיד בתקווה שישתנו דברים ממתין לזמן המתאים שיקומו המתים כי בדרך לאושר כאמור עד פה הבצע בכדי לזרות עוד קילו מלח על הבצע את הלב שפכתי נשארתי לבד וזה למה אני לא סומך על אף אחד כי לפעמים אין בי כוח לאותם אנשים לסלוח אז אני זורק חצי חיוך מעביר הילוך ודופק רק דוך